שלום וברוכים הבאים לערב שכולו תורה, ערב הלימוד אונליין, לקראת חג מתן תורה ולכבוד יום הולדתו 83 עד 120 של הרב שלמה ריסקין. זאתי השנה הרביעית לתוכנית הזו, והשנה אנחנו מקדישים את הלימוד לעילוי נשמתם של לוסי, מאיה ורינה די, זכרונם לברכה. בתקווה שכולנו נקבל השראה מערכים יוצאי דופן ששלושתם הפגינו בחייהם. בעזרת השם, נצליח להגשים את החלום של הרב ליהודי, להחדיר את התורה לחיינו, להתמקד במה שאנחנו יכולים לעשות עבור אחרים, לעבוד למען אחדות, ולהפוך את העולם למקום טוב יותר. במהלך 12 השעות הבאות, אנחנו גאים להציג בפניכם שילוב של 50 שיעורים וחבורות בשלושה ערוצים. בערוץ אחד יש שיעורים בעברית, בערוץ 2 יש שיעורים באנגלית וגם כמה בספרדית, ובערוץ 3 יש חבורות בנושאים שונים. תודה לאביעד פתוחי חותם שהוא עבד על זה סביב לשעון, והוא השקיע כל כך הרבה שאנחנו יכולים ללמוד ביחד. ותודה לסימה פרידמן שהיא השקיעה כל כך הרבה זמן גם כן לפרסם את כל מה שאנחנו עושים. הנושא שלי הערב הוא ארבעה הורים לתינוק אחד, כיצד נקבע את זהות ההורים בפרספקטיבה הלכתית. אני לא יכול לדבר על כל מר המקום שאני שמתי, אבל עכשיו אני שם בצ'אט את כל המר המקומות, ואני אדבר על חלק מהם. אז כל מישהו שרוצה להוריד אותם, יכול לראות אותם כבר צ'אט שלנו. המאירי במקור אחד כותב ככה, המאירי שהוא גר ב-1249 עד 1315, הוא היה רב מפורסם, בקי בתלמוד, בקי ברמב״ם וגם בקבלה. הוא כותב, מקור אחד, מקור ראשון, כלשהו נעשה בפעולה טבעית, אינו בכלל כשפים. אפילו ידעו לברוא בריאות יפות שלו מזווג המין, כמו שנודע בספרי הטבע, שאין הדבר נמנע, רשאים לעשות. כל מה שאנחנו יכולים דרך רפואה, אפילו הוא אומר שאנחנו יודעים מספרי הקבלה, שנגיע זמן שאנחנו יכולים לברוא בריאות יפות בלי יחסי מין, מותר לעשות את זה, כיוון שזה לא כישוף, בגלל שזה משום רפואה. וכל דבר שהוא משום רפואה, אין בו דרכי המורי, זה לא סוג של כישוף, זה לא סוג של עבודה זרה. במקור שלוש, בשבת, יש גמרא מאוד מפורסמת, שהגמרא מדברת על מה קורה אחרי 120 שנה. בשעה שמכניסים אדם לדין, אומרים לו, נסעת ונתת באמונה, האם כל מה שאנחנו עשינו בעסקים היה בסדר, היה לפי הלכה, היה עם ערכים, קבעת עיתים לתורה, עסקת בפריה וריביה. לפעמים מתרגמים את עסקת פריה וריביה, קיימת פריה וריביה, did you have children, אבל זה לא מה שהגמרא אומרת, כיוון כל עניין אם אנחנו יכולים לממש את החזון למשפחה, זה לא בידינו. עסקת, ניסינו, האם אנחנו ניסינו לעשות את זה. זה מה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו. אבל קיימת, זה לא בתוך הידיים שלנו. ולכן זה לא המצווה. המצווה זה לעשות את ההשתדלות שלנו. אבל כמו שהמנחת יצחק אומר במקור ארבע, שרב יצחק יעקב וייס, שהוא היה רב בקהילה של עדה חרדית,
להשפעתו הלכתית היה מעבר לגבולות העדה, והוא עבד הרבה להתיר עגונות אחרי השואה. הוא מדבר על העניין כשאנחנו משתמשים עם פוריות, ואנחנו עושים את זה לפי הלכה, אנחנו יכולים לממש את המצווה של קיימת פוריה, אנחנו יכולים להשתמש, והוא מדבר על הזרעה מלאכותית, artificial insemination, שהוא אומר שזה מותר לגמרי, עם כמה כללים שמדבר עליהם בתוך התשובות שלו. אבל אני רוצה להתמקד מה קובע מהאבא ומה קובע מהאם. אם יש לאבא יחסי מין עם אשתו, ומזל טוב נולד להם ילד, אז הוא האבא. אבל מה קורה אם הוא תורם את הזרע בלי יחסי מין? ומה קורה אם הוא תורם את הזרע אחרי מיטתו? האם יש יחס בינו ובין העובר ובין הילד והילדה? הגמרא במקור חמש מדברת על העניין שאנחנו יודעים שאסור לבתולה להתחתן עם כהן גדול, גם היא הייתה אלמנה וגם כן בבנו של קו החומר גרושה, כי אפילו כהן הדיוט אסור להתחתן עם גרושה. מה קורה בתולה שהיא בהיריון? האם כהן גדול יכול להתחתן איתה או לא? השמור אומר שאני יכול לבוא כמה בעילות, אני יכול לעשות יחסי מין, והיא עדיין נשארת בתולה, ולכן אסור בתולה שהיא בהיריון, כיוון יכול להיות שהיא הייתה לה יחסי מין. הגמרא לא מקבלת את דעת שמואל, והגמרא אומרת שאם היא באמת בתולה והיא בהיריון, יכול להיות שהיא קיבלה את הזרע באמבטיה, ויכול להיות זה הסיבה שהיא בהיריון. והגמרא אומרת, ברש"י כותב גם כן, זה הקור במקור חמש, שאנחנו פוסקים ככה, שבתולה שהיא בהיריון, מותר להתחתן עם כהן גדול. השאלה שלנו זה מה, האם יש יחס בין מישהו שתורם את הזרע והבן או הבת? הבית שמואל במקור שבע כותב ופורש, נקרא בנו לכל דבר. אפילו אם אין באמת יחסי מין, מי שהוא תורם את הזרע הוא האבא. ויש עניין, אז אנחנו לומדים מזה, שמישהו תורם את הזרע זה האבא, ולכן מה שקובע את מי האבא זה מי שהוא תורם את הזרע. רב שלמה זלמן אורבך במקור שמונה בנועם, הוא כותב שמותר לקח מזרע הבעל דרך הזרעה המלאכותית אפילו כשאשתו בימי נידתה, אם יש אתגרים של ביוץ, כיוון שאין יחסי מין ולכן אין עניין של איסור עם כל עניין של נידה. אבל מה קורה אם אין להבעל זרע? האם יכול להשתמש עם זרע מיהודי אחר? והוא אומר איסור גמור, לא בגלל ממזרות, זה לא העניין העיקרי שלו, העיקר שלו, אבל אנחנו דואגים על שמא יישא בת אחותו. אנחנו לא יודעים מי האם, כיוון מי שתורם את הזרע, אנחנו לא יודעים מי האבא, כיוון מי שתורם את הזרע הוא האבא. ולכן הוא אומר ככה, אם אין לבעל זרע, מותר להשתמש עם זרע מנחרי, כיוון שאין ייחוס לנחרי, ואין בעיה של גיור ודברים כאלו, כי הכל הולך אצל האמא, ולכן אין בעיה. אז מותר להשתמש אם אנחנו צריכים תרומת זרע, עם זרע של נחרי. זה לא רק שיטת של רב שלמה זלמן אורבך, רב משה כותב את זה לפחות פעמיים,
על העניין שמותר מותר להשתמש עם זרע של נחרי, אם אין לבעל זרע. מה קורה אם יש הזרעה מלכותית אחרי מיטת הגבר, fine needle aspiration, שאנחנו לוקחים זרע מאחד מהעשקים של הגבר, האם יש יחס בין הגבר שכבר בעולם הבא והילד או הילדה? אז אנחנו יכולים ללמוד מדיוק בתוך, או כמה פוסקים לומדים דיוק משהו בתוך הנודה ביהודה, שהוא גר ב-1700, 1800, שהוא כותב שאם קולט הזרע אחרי מיטתו, הבנו הוא לכל דבר. הוא כותב את זה מפורש במקור 10. ולכן, הוא כותב שקולטה אחר מותו, בנו הוא לכל דבר. אז יש כמה רבנים שמביאים ראיה מזה, שפוסטמוס פטרניטי, אבהות אחרי מיטה, אנחנו יכולים להגיד שהוא האבא. הבן צריך להגיד קדיש בתוך היורצייט שלו, ואם יש ירושה, הבן החדש יכול לקבל חלק מזה. כמו שאנחנו רואים בכמה מהמקורות במקור 11. אבל רב שאול ישראלי אומר שלא יכולים להשתמש עם הנוד ביהודה. והוא מדבר על זה במקור 12. הוא אומר ככה, במקרה של הנוד ביהודה, הזרע כבר תוך הנרתיק של האישה, אבל זה רק מגיע לביצית אחרי שהוא מת, כיוון שזה יכול לקחת 72 שעות. אז בואו נגיד אם יש מקרה מוזר, שהוא נפטר בין יחסי מין בתוך 72 שעות. אבל רב שאול ישראלי כותב, אבל הזרע כבר בתוך האימא. אנחנו מדברים במצב שלנו, שאבהות אחרי מיטה, שהזרע מוקבע, ואנחנו רק נשים את זה בתוך הנרתיק של האישה אחרי מותו. ולכן הוא אומר שזה לא מה שהנוד ביהודה מתייחס אליו, ואי אפשר להגיד שיש כזה דבר, שיש אבהות אחרי שהאבא, מישהו תורם את הזרע, כבר בעולם הבא. זה עדיין מחלוקת בין הפוסקים, כדאי לדבר עם רבנים על זה, יכולים לשלוח לי מייל על זה, אבל יש מחלוקת בעניין, אבל מדברים שיכול להיות יש אפילו אבהות אחרי מיטה. מה קובע מי האמא? אנחנו יודעים שיכול להיות שיש אמא שתורמת את החומר הגנטית, הביצית, ויש אמא שהיא הפונדקאית, אמא שמלווה את העובר. ולא רק יש מקרה של לא רק אמא אחת או עוד אמא, אבל יכול להיות שלפעמים יש שתי אמהות גנטיות. אחת שתורמת את המיטוקונדריה, זה הבית החרושת של התא, ואחת שתורמת שער התא. אז לפעמים יש שתי אמות גנטיות, ואמא אחת שהיא פונדקאית, שהיא מלווה את העובר. מה קובע מי העובר? אין לנו כל כך הרבה זמן, אז אני לא יכול לדבר על כל העניינים, אבל אני רוצה לסכם את זה ולראות לכם דרך אמר המקומות. יש שיטות שאומרות שהאימא שתורמת את הגנטית, את החומר הגנטי, זה האימא. ויש שיטות שאומר שהאימא שהיא הפונדקאית, היא האימא. יש מחלוקת בתוך הפוסקים. ולכן, במקרה, שאחד מהאימהות, אני לא מדבר על תורמת המיטוקונדריה, כיוון שזה רק אחוז קטן מהתא, אז אף אחד לא אומר שהיא האימא, אבל מי שתורמת את הביצית,
ומי שתורמת, ומי שהפונדקאית יש מחלוקת, כמו שאני אמרתי, ולכן כאחד מהם לא יהודיה, רב זלמן נחמיה גולדברג, ואני חושב כולם מסכימים איתו, אומרים שכדאי לעשות גיור מספק, כיוון אנחנו לא רוצים שבעוד 20 שנה נגיע למסקנה, ויכול להיות שיש לה תינוק או תינוקת אמא שהפונדקאית היא לא יהודיה, ואנחנו עכשיו פוסקים שהפונדקאית הוא הקובעת, או יש מישהי, יש תינוק או תינוקת שיש לו תורמת את הביצית מאינו יהודיה, ופתאום אנחנו פוסקים שמי שתורמת את הביצית היא האמא. אז אם אחד מהם לא יהודיה, עדיף לעשות גיור מספק. אבל בואו נסתכל עם כמה מהמקורות. אנחנו רואים במקור 13, שיש תרגום יונתן בן עוזיאל, שמדבר על עניין כשרחל ולאה, כשהם היו בהיריון באותו זמן, לאה ראתה שבתוך הרחם שלה היה יוסף, ובתוך הרחם של רחל היה דינה. אז היא ביקשה מהקדוש ברוך הוא לעשות איזה חילוף, inter-uterine transformation, לעשות איזה שינוי, כמו בשמיה מן קדם השם צלוטה דליה, וסלפו ובריה במהון, והרי יהיב יוסף במאה דרחל, ודינה במאה דליה. אז היה שינוי בתוך הרחם של לאה ורחל, inter-uterine exchange, ולכן, ואנחנו, אף אחד לא אומר שיוסף הוא הבן של לאה, כולם אומרים שיוסף הוא הבן של רחל. למרות שמי שהיא שתורמת את הביצית של יוסף, זה היה לאה. אז לכן, יש פוסקים שמשתמשים, למרות שזה רק אגדה, אבל אפילו רשול ישראלי, משתמש עם זה להגיד שמה שקובע האמא, זה הפונדקאית. ואנחנו רואים את זה גם כן במקור 14, רב זלמן, זה שיטת של רב זלמן נחמיה גולדברג, הוא משתמש עם גמרא במסכת יבמות, שהוא אומר שפוסק ככה, וגם כן יש שיטת של רב אהרן סולובייצ'יק, הוא אומר אותו דבר, שמה שקובע זה הפונדקאית, ולא מישהי שתורמת את הביצית. אבל אפילו רב זלמן נחמיה גולדברג, שאומר שהאימא שקובעת זה הפונדקאית, הוא אומר בזמן שיש תשומת ביצית לא יהודיה, כדאי לעשות גיור, כיוון שיש שיטות שאומרים להפך, שמה שקובע מי האימא, זה מי שתורמת את הג'נטית. נשמת אברהם אמר פעם שהוא חושב, שרב אלישיב חושב, שמי הקובעת, זה הפונדקאית, אבל פתאום אנחנו רואים את זה במקור 18, שדיין ארנטראו, זצל, כתוב, שהוא דיבר עם רב אלישיב, ורב אלישיב אמר שמה שקובע מי האם, זה התרומת הג'נטית, הביצית, קובעת מי האם. ולכן, אי אפשר לסמוך על הפונדקאית. אז מה שאנחנו רואים כאן, שיש באמת מחלוקת על מי האם, האם האם הפונדקאית או האם האם התורמת ביצית. ומה שאני יכול להגיד, ובזה אני אסיים, שלפני 5 שנה, או לפני אפילו 7 שנה, רוב הפוסקים פוסקו שהפונדקאית היא הקובעת מהאם. אבל עכשיו יש יותר ויותר פוסקים שאומרים שפוסקים שמה שקובע
זה מישהי שתורמת את הביצית. ולכן, מאוד חשוב, ברגע שיש לנו עניין שאחד מהאימהות היא לא יהודיה, כלומר מישהי שתורמת את הביצית, או מישהי שהיא הפונדקאית, כדאי לעשות גיור בספק. יש הרבה דברים על הנושא שאני לא יכול להתייחס עליהם, אבל אני חושב שאני נתתי כמה נקודות, ושוב פעם אני רוצה לאחל לרב ריסקין יום הולדת שמח, להגיד לאביעד פתוחי חותם תודה רבה מעומק ליבי על כל מה שאתה עשית, והכי חשוב, האימייל שלי זה בתוך המקורות, president@ots.org.il, שוב פעם, president@ots.org.il, ואם יש למישהי או מישהו שאלה, אני אשמח לקבל את זה, ואני אשתדל לענות את זה בהקדם האפשרי. חג שמח וכל טוב.